לגבי מה שאמרה שאנחנו משחקים הכי תורות על זה, וככה אנחנו צריכים פחות יותר להתנהג בתוך המצוות. עכשיו איך אדם יודע איפה זה לא כבר נהיה כבר הפקרות כזה, כי לפעמים הוא יכול למחור יותר עצמו דברים, להיות על הגבול. נכון, נכון, אתה צודק, אתה צודק, יש את הבירור הזה. אתה צודק, יש את הבירור הזה. זה שאנחנו לומדים תורה, זה שאנחנו מתבודדים, ובפרט שאנחנו עושים שיחות חברים ומבררים אחד עם השני. אנחנו למעשה, לא עכשיו, לא, אנחנו לא במצב עכשיו, יש התעוררות הלב, זהו, אני הולך ולא, לא, מבררים את זה. משתדלים ללכת במתינות, לבדוק אם זה בא מצד האמת. מתפללים על זה, מבררים את זה, יושבים עם חבר, שיחות חברים, מבררים את זה. לאט לאט זה מתברר לאדם. עם הזמן, האדם כבר גם לומד לזהות את זה בתוכו. בלי שהיצר רע יבלבל אותו, יותר אותו. אבל זה נכון שבאמת, בדרך האדם צריך באמת מאוד להיזהר ולשים לב. עכשיו שאני רואה, גם בשיחות הרם בשיחה למד, רבינו דיבר גם בבית כיסא שם, שאדם צריך כאילו יתר למידה להקצין בזה, ואם הוא מרגיש, כאילו אם לא, וגם בבית תפילה לבוקר, אם הוא קם, מרגיש שהוא צריך, עכשיו יתפלל, לא צריך להשתגע עכשיו. יכול להיות שהוא דיבר דווקא בזמנם שהבתי כיסא רחוקים והצער והזהו, והיום שאנחנו מאוד, זה מאוד זמין, כן יש לי ללכת ולבדוק אולי ו... גם לא בשיגעון, אבל אולי יותר גם. בפרט רבנו אמר לא להשתגע בזה. לעשות דברים הגיוניים בדבר הזה.